לפני כמה שנים טובות הייתי זקוקה לליווי, למישהי שקצת תכוון אותי בהתמודדות אה, עם החיים, עם העובדה שאני נשואה לאדם מדהים, אבל הלום קרב כבר ממלחמת לבנון הראשונה. הרגשתי אבודה ולא ידעתי למי לפנות ומה לעשות ואיך לסדר את החיים שלי איתו. באמת שכבר איבדתי כיוון מבחינת שכבר לא ידעתי איך אני יכולה לעזור לעצמי, למשפחה שלי. זה היה לפני אולי עשור, משהו כזה, אפילו יותר. לא בתקופה כמו שהיום יש, בוא נאמר, יותר מודעות להלומי קרב, יש יותר דיבור. אני הרגשתי מאוד מאוד בודדה במערכה, ולא היה לי, לא היה לי מישהו שיכוון אותי, שיתמוך בי, שייתן לי איזשהו כיוון, איך לחיות את החיים שלי. לחיות אותם בצורה שתשמח אותי, ולא תפגע באף אחד, במבנה של המשפחה, בהרכב המשפחתי, בלי גירושין, וזה באמת הייתי על הסף. ואז נתקלתי בפייסבוק בפוסטים של שרון נגרי, קראתי אותם, הם חלחלו אליי, והתחלתי ככה ממש לחפש עוד ועוד דברים שהיא כותבת, לקרוא וללמוד. הייתי ממש, הרגשתי שהדיבורים שלה זה בול מדויק, מה שאני צריכה. ולא הכרתי מאמנים, ולא הכרתי שום דבר בסגנון הזה. פשוט מאוד הרגשתי שאולי היא יכולה באמת לעזור לי. שאני יכולה לנהל איתה איזושהי שיחה כל שבוע. ובאמת יצרתי את הקשר, והתחלתי את התהליך ליווי. זה היה חדש בשבילי, כל העולם הזה של ההתפתחות האישית, והמודעות לעצמי וההסתכלות היא המון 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 לאורך השיחות. פשוט הייתי מחכה לשיחות איתה כל שבוע, רק להגיע לשיחה איתה כדי שאני אתייעץ, כדי שאני אשפוך את הלב, כדי שתהיה לי עוד זווית של מישהו מבחוץ, אבל מישהו עם שכל, מישהו עם רצון טוב, מישהו עם מקצועי. והיה לי מדהים איתה. היה לי פשוט מטורף. שרון היא משהו מיוחד. שרון יש לה לב מבין וחכם ושכל, וגם בתוך כל זה, כל המקצועיות, יש לה גם את הסדר ואת פירוק של כל, בוא נאמר, כל סיטואציה, כל מריבה שהייתה, כל משבר, כל אתגר שהיה. היא ידעה לפרק את זה, ואני זוכרת דבר ממש ממש חזק, שאמרה לי, נתנה לי איזושהי משימה, אמרה לי, תחשבי מה את רוצה להיות בתוך הסיטואציה. עד השבוע הבא יש לך זמן לחשוב, בלי לחץ, ואז חשבתי לעצמי, ממש עברתי את הראש, מה אני רוצה להיות? כאילו בתוך המבנה המשפחתי הזה, בתוך האתגרים, בתוך התקפי זעם, בתוך כל מה שזה אומר לחיות עם בן אדם הלום קרב, זה לא פשוט בכלל. התחלתי לחפש בעצמי, ואז מצאתי תשובה אחת, שאני פשוט, אולי היום זה נדוש לומר אותה, היום זה מאוד מאוד מאוד, בוא נאמר, מקובל ומפורסם, וכולם כבר משתמשים בזה, תהי מלכה, תהי מלכה. ואני הסתכלתי על זה, זה באמת לא היה נפוץ, אז זה לא היה בכלל, לא היה דיבור על זה. חשבתי, מה אני בעצם רוצה? להיות מלכה. מה הכוונה מלכה? לא שאני עכשיו איזה חיה באיזה דמיונות, אבל מלכה שיכולה לומר את הדברים שלה בשקט, בנועם, לחיות ולהתמודד עם הדברים ממקום שיש בו כוח, שיש לו שליטה על המצב. ואני זוכרת שממש אמרתי לה, אני רוצה להתנהל
ממקום של מלכה. זאת הייתה תחילת הדרך שלי בעולם, בוא נאמר, ההתפתחות האישית. זה היה הצעד הראשון. ומאז, אחרי התהליך הארוך שעברתי עם שרון, אני באמת רוצה להמליץ עליה, שהיא יודעת את העבודה, והיא יודעת ללוות, והיא יודעת לעזור לבן אדם. אני משערת שגם מאז ועד היום, מן הסתם, היא רכשה עוד ועוד ניסיון ועוד מקצועיות ומיומנות ויכולות לעזור. אז ההמלצה שלי על שרון היא אומנם ארוכה מאוד, אבל אי אפשר היה להגיד את זה קצר. ובאמת, מי ששרון מלווה יכול לעלות על דרך המלך. אז המלצה חמה באהבה גדולה. ותודה לך, שרון.